עכשיו נגיד בוקר טוב לגדי אבקסיס, מה שלומך? טוב. מעבר לזה יש לך בית ספר לברמנים ומכשיר ברמנים בכל הארץ, תספר על הספר היפה והגדול הזה, שכולו על משקאות ועל הרגלי שתייה, נכון? על ההיסטוריה של הרגלי השתייה. על ההיסטוריה של הרגלי השתייה. והחלק שלה בתרבות האנושית. אני דפדף. כשמדברים איתי על ספרים, אני טובה בלדפדף. רגע, בבקשה. תספר לי קצת על הספר באמת. הספר הוא בעצם סקירה כרונולוגית של ההתפתחות של התרבות האנושית לצד תרבות השתייה. ומסתבר שיש עוד כמה אספקטים שאפשר להעיר כשמדברים על ההתגלגלות של התרבות האנושית. דרך האימפריות ששלטו בעת העתיקה ועד לתקופה של היום. והספר הזה בעצם סוקר את החלק של השתייה לאורך כל התקופה, עם הדברים הכי רלוונטיים של איך נוצרו תאגידי האלכוהול הגדולים, ומה המותגים המובילים, והמאפיינים שלהם, והדירוגים, והסיווגים. זאת אומרת שלא רק מי שמעניין אותו באמת שתייה ואלכוהול יכול להתעניין בספר הזה. בהחלט. מתנה טובה גם לכאלה שאוהבים לשתות וגם לכאלה שאוהבים לארח, נכון? יש הרבה מתכונים. כן, למרות שהספר בא ממקום מקצועי לתת מענה לעלייה המדהימה בתרבות הצריכה, ורואים את זה ביבוא ובתפריטי היין בברים ומסעדות. ונוצר איזשהו גאפ מאוד רציני בין רמת הידע של הקהל המקצועי לבין בעצם ההיצע. אנשים מביאים איתם דפוסי התנהגות שהם בעצם מיובאים מחו"ל, מביקורים, מנסיעות, מדיוטי פרי, והם מצפים לקבל מענה, והספר הזה בעצם אמור לסגור את הפער הזה. מה אתה אומר, בגלל שאתה באמת חשוף לצעירים ולברים, מה אתה אומר על הרגלי השתייה? בתל אביב בעיקר. אין הרבה דברים טובים להגיד על זה, כי יש איזשהו קטע של להיות בחבר'ה ולשתות, או לדעת לשתות, זה כמה אני שותה, או מה הקיבולת שלי. ודווקא בעניין הזה אפשר לנצל את התכונה, נאמר, הגנטית של הישראלים, של מחסור באנזים שמפרק אלכוהול, ומאפשר לנו, אם רוצים כבר לתפוס ראש, בפחות כסף ופחות אלכוהול, לא צריך לשתות המון. אבל כולם מנסים לחכות דפוסי שתייה של תרבויות אחרות, שכנראה גנטית בנויים אחרת, ומוביל לתוצאות לא כל כך טובות, כמו שאנחנו יודעים. נכון. מחקר ארוך עשית על הנושא הזה? כן, זה התחיל לפני 10 שנים עם סקירה של עבודות אקדמיות שסקרו את התרבות האנושית ואת התרבות השתייה. ולזה נוסף הידע שלי מהתחום של התעשייה. כשאנחנו מדברים על תרבות שתייה, אנחנו מדברים גם על קפה? הכל. אוקיי. הכל. לא רק אלכוהול. והספר נכתב בשיתוף גורמים בינלאומיים, שהם כל אחד ייחודי בתחומו. אם זה קפה, כל התמונות מהעולם השלישי במקרה הזה, זה מאיגוד הקפה האמריקאי, ויש תאגידי אלכוהול, ויש חברה שיצרה רום במשך 300 שנה לצי הבריטי, שהיה חוק, על פי חוק, כל ימי, כל מלאך בצי של הוד מלכותה קיבל הקצבה יומית של רום, שהייתה לזה משמעות מאוד מאוד גדולה מבחינת ההתנהלות על האוניות של אז. יצרתי קשר עם החברה שחידשה את פעילותה בזכות יוזמה של בריטי, שהיה לו חשוב לחדש את המסורת הזאת. ועוד המון חיבורים. אז אני אראה את זה עוד פעם. תודה רבה שהגעת, שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה.